יום ראשון הבא אין שיעור. אולי נחפש מועד אחר. אנחנו בפסקה סמך וב. וכי יש במופת הכרעה. מה זה מופת? הוכחה. דנו, יש הוכחות טובות, יש הוכחות סותרות את התורה. אני חושב שסיימנו בתחילת המחק. תחילת? אני חושב שסיימנו את סמך זין בפעם קודם. סיימנו את סמך זין, טוב. סמך ח. אמר הכוזרי, די לי ואלה הטענות. המעניחות את הדעת בעניין. זאת אומרת, קיבלתי את דבריך בנושא הקודם. נעבור הלאה. ואם תארח חברתי ממך, הודעתי ללך להראות לי את הטענות החותכות. נבקש ממך שתביא לי הוכחות. כלומר, ספר הכוזרי, רואים שזה לא דבר שמטריד אותו, הוכחות. אחר כך אולי נבוא להוכחות, לא. למה לא מטריד אותו הוכחות? צריך כל דבר להוכיח. תשובה. אומר הרמב״ם, באיגרת, יש שלושה מקורות להכרה האנושית. הניסיון, יש פה שולחן. השכל, משפט פיתגורס, ריבוע, ריבוע וכן הלאה. והנבואה. ואנחנו, לגבי הדברים האלה, ניזונים מן הנבואה. אנחנו לא צריכים הוכחות. זה מיותר. יש, יש, אין, אין. אפשר להביא הוכחות. אתה אוהב הוכחות? נביא לך הוכחות. אבל נראה, אני אתחה את זה לבסוף. כי זה לא עיקר. אני לא צריך הוכחות. אומר לחבר שלך בחדר, תוכיח לי שאתה לא רוצה. תגיד, יש לך זמן פנוי בלבל במוח? לא, אבל אם אין לי הוכחות, אני לא... אל תגיד לאשתו אחרי 30 שנות נישואים את בוגדת, תגיד אתה מטורף, תביא הוכחות. אני לא צריך הוכחות. אבל יש לנו הוכחות. מורה נבוכים, הוא מביא הוכחות. יש אדם אוהב הוכחות. ספר הכוזרי לא בנוי על הוכחות. בהמשך, לא ראיה, אלא ראייה. לא יודע איך זה יוצא בערבית, כי הרי נכתב בערבית. אז כנראה גם בערבית אולי יש משחק מילים כזה. לא ראיה, אלא ראייה. תביא לי הוכחות שהציונות זה טוב. שאלה כבדה לפני 100 שנה, 150 שנה. עכשיו אני אצריך הוכחות. תראה, יש מדינה, יש ירושלים, יש... מה? אני צריך הוכחות. אדוני הרופא, תוכיח לי שאני יכולה ללדת. כי זה טיפולים יקרים, קשים. מוכיח. אדוני הרופא, תוכיח אחרי 20 שנה, תוכיח לי שאני יכולה ללדת. ילד. יש לך ילד בן 20, מה? מצא הוכחות. הוא פה, רואים. אז זה ראייה. מה הראייה, מה הראיות, נראה בהמשך. אבל לא הוכחות. אבל שוב אל גלגול דבריך. דברים מתגלגלים מנושא לנושא. כמו שהגמרא מתגלגלת לנושא לנושא. הכל מעניין בעניין ואותו עניין.
ואיך להתחזק בנפשותיכם, הדבר הגדול הזה, איך אתם בטוחים, איך זה חזק אצלכם, איך זה אמונה כל כך ברורה, הדבר הגדול הזה, זה נושא עצום, מה הדבר הגדול? שיהיה לבורא, הגופות, ברוחות, ונפשות, וסחלים, והמלאכים, אשר יתרומם, יתקדש, יתעלה, מי שיעשיהו הסחלים, כל שיקם החושים, חיבור עם הבריאה הזאת. הנבזה והמגונה בחומרה. ואם היא נפלאה בצורתה, כי בקטן שברמזים מפליאות החוכמה, מה שתמה עליו הדעת. כלומר, השאלה שמטרידה אותי מאוד, איך ריבונו של עולם יש לו קשר עם לאדם? קשר נבואי. הרי אנחנו מדברים על התורה. התורה באה מנבואה. אבל שכנע אותי בכלל שיש דבר כזה נבואה. זה נראה בלתי הגיוני. ריבונו של עולם, לילה, לילה, לילה. איך יכול להיות, לא יכול לדבר עם יצורים נמוכים? תראה, אתמול דיברתי עם נמלה, אמרתי לה, אני שטויות. אמרתי לה, נמלה, את מוכנה לזוז, אם לא, אני דוחף אותך. אז היא אמרה לי, בסדר, וזה, אני יודע. איך הקדוש ברוך הוא? שהוא לאלה, לאלה, הוא בורא הגופות, ברוחות, ונפשות, והשכלים, והמלאכים. מה זה שכלים? שכלים זה סוג של מלאכים, שכלים עליונים, שכלים נבדלים, וכן הלאה. מורה מלאכים, מורה שכלים. אשר יתרומם ויתקדש ויתעלה, הוא מרומם, רם, הוא קדוש. קדוש זה נבדל לאלה לאלה. ויתעלה, מי שישיגו השכלים, אפילו השכלים, אפילו המלאכים לא משיגים אותו. קרא זה אל זה ואמר, היה מקום כבודו, אתה יודע אולי איפה השם, מה אפשר להסביר, מה אפשר להבין. ברוך כבוד השם במקומו, אנחנו לא מכיר. איך ייתכן דבר כזה נבואה? אולי זה הזיה, אולי זה בלבול. אריסטו, כופר בנבואה. אין דבר כזה. האלים, האל, לא מדבר עם בני אדם. אז כמובן, אם הוא כופר בנבואה, הוא כופר בתורה מן השמיים. אז הכל נופל. חיבור עם הבריאה הזאת, הנבזה, המגונה בחומרה. אדם הוא בזוי, הוא חומרי, הוא אוכל ושוטה. ואם היא נפלאה בצורתה, אני יודע שגוף של אדם... פלא ביולוגי עצום אדיר, אבל זה לא סיבה שיכול להיות קשר נבואי, כי בקטן שברמסים נמלה יש מפליאות החוכמה מה שתמלה עליו. גם נמלה קטנה, איך זה קטן, פלאים, זזה פה, זזה שם, אתה שם אצבע משנה כיוון, מחשב קטן, מחשב בגודל נמלה, איפה תעשה דבר כזה? גם נמלה זה מופלא. והשם לא מדבר לנמלים. אז גם אתה יש לך גוף מופלא, אז מה אם יש לך גוף מופלא? אבל זה עדיין גוף. איך יכול להיות? לא מבין, צריך לשכנע. שהשם מדבר לבני אדם. כי בלי זה, אז הכל נופל. אמר החבר, כבר חסכת ממני בדבריך הרבה מתשובתך. שאלת חכם, חצי תשובה. גנבת לי את המילים מן הפה. כי הזכרת את הבריאה הבזויה. אתה מייחס את החוכמה הזאת, המצויה בבריאת הנמלה. למשל, איך הוא אמר, קטן שברמסים, טוב, נמלה. חוכמת הנמלה,
למשל, שהנמלה כל כך מורכבת לגלגל או לכוכב או לזולת זה, זה השפעה של גלגלים, של כוכבים, זה פיזיקה ישנה. האמינו שהכוכבים משפיעים על בני אדם. ודאי, השמש משפיע, גם הירח, השאר. חוקים מדי שום השפעה. אבל אסטרונומיה ישנה האמינה שהכוכבים משפיעים, וגם הגלגלים. גלגל, מה זה גלגל? איך הכוכב לא נופל על הראש? הרי הכל נופל, הנה. אז למה הוא לא נופל? כי הוא על ספירה. ואז הוא לא נופל. אז למה אני לא רואה את הספירה? היא שקופה. והוא על הספירה. או שהוא מוברג על הספירה, הספירה מסתובבת, או שהספירה קבועה, והוא מחליק על הספירה. אז יש ספירה. עשרות, מאות, לא יודע כמה. והספירות האלה שמסתובבות הן משפיעות פה. הספירות, הגלגלים, משפיעות אם אתה נולד או לא נולד, אם אתה נולד גבוה, נמוך, ג'ינג'י, שחור, חכם, טיפש, וחובי, יש גשם, אין גשם, וכל זה הספירות שם, זה פיקוד, פיקוד עולמי, ספירות, גלגלים, כוכבים, זה משפיע על כל מה שיש בעולם. קוראים לזה שטויות. זה פיזיקה ישנה. אבל פיזיקה ישנה, לעומת עבודה זרה, זה גאון שבגאונים. עובדי עבודה זרה הסבירו, יש פה אל פועל. יש מלא אלים, אלים, פה בכל מקום יש אל או אלה, והם מסדרים את הכל. אז הוא אמר, היוונים, הם אמרו, לא, זה לא אלים, זה כוחות טבע. אבל הם לא הכירו כוחות הטבע. הם אמרו, גלגלים, כוכבים, מלא מלא שטויות, הפיזיקה ישנה. אבל מה שהנקודה הטובה, שזה לא אלים, אלא כוחות טבע. טוב, אז זה לא כוכבים גלגלים. נקרא לזה בשמות אחרים, בסדר? אקלים. גנים, כרומוזומים, תורשה, השפעה, מזג אוויר, חיידקים, בסדר, מה זה משנה? אז עכשיו הנמלה, שהיא מבנה כל כך כל כך חכם, מאיפה זה בא? ככה? פתאום? נמלה? גם החיידק זה מופלא. זה לפני הנמלה. אז לא היה פה כלום, פתאום, אופס, נמלה. אבל לעומת אבנים, נמלה, זה פי מיליון יותר טוב. אז מאיפה הופיעו הנמלים? מה אתה חושב? מבלעדי הבורא? זה הבורא שברא את הנמלה? או כוחות הטבע יכולים לברוא נמלה בלי הבורא? הנה פה, העת נופל בלי הבורא. ככה נראה. אולי זה לא נכון. אבל אפשר לטעון, הנה, תראה, איפה הבורא? נפל. אז אולי גם הנמלה זה ככה. היא נוצרה על ידי תהליך התפתחותי, אבולוציוני, טבעי. והקדוש ברוך הוא היכול, כל יכול, משער, מתכנן את הכל. הנותן לו כל דבר חוקו בדיוק, בלי תוספת ובלי חיסרון. שחר רגליים לא ארוך מדי, לא קצר מדי. מה היה נחמני מן הרגליים 10 מטר? כן, היית נופל בזה. היה נחמד אם היה לי עיניים אחורה. כן, הכל מסודר בדיוק בחוכמה אדירה. אז מה אתה אומר? ההרמוניה, בדיוק, בלי תוספת, בלי חיסרון, שיש בו כל היצורים האלה. הנמלה שהזכרת קודם, אמרת שהנמלה היא נפלאה,
ובכל זאת, השם לא מדבר על הנמלה. אז למה השם מדבר על האדם? רגע, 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 רגע. אמרת השם, הנמלה היא נפלאה, כן. היא הכי נפלאה. מי ברא את הנמלה? האל ברא את הנמלה? אולי הגלגלים והכוכבים? אמר הכוזרים. זהו המיוחס אל פועל הטבע. הטבע ברא את הנמלה. יש תהליכים טבעיים, נמלה. מה אתה רוצה? למה הילד הזה קטן הוא גדל? טבע. הצמח גדל? טבע. המים נשפחים? טבע. אבל גם בביולוגיה? טבע. גם בעלי חיים? טבע. גם אדם? טבע. טבע. הטבע יצר את הנמלה. איך הטבע יצר את הנמלה? אני לא יודע, בעיקרון טבע. תהליך טבעי יצר את הנמלה. לא הבורא. ומהו הטבע? אוקיי, הטבע יצר את הנמלה. היינו אומרים בימינו, תהליך התפתחותי, אבולוציוני, דרוויניסטי, יצר את הנמלה. ממה? מיצור יותר קדום, יותר פשוט. יותר פשוט, יותר פשוט, יותר פשוט. התחלה היו חיידקים, חיידקים, ואחר כך היו תאים, התא. יש לו גרעין, החיידק אין לו גרעין. החיידקים שלטו 2 מיליארד שנה על פני כדור הארץ. אחר כך היה גרעין. זה כבר תא. אבל זה רק תא, איזה תא אי אפשר לראות, זה מיקרוסקופ. טוב, תאים התפתחו, התגדלו וזה. היו כל מיני אמבות, כל מיני גדל, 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 וזה נמלה. טוב, מאמץ. 1 מיליארד שנה, בסדר? נמלה. הטבע. אתה לא האל, זה הטבע. אמר החבר, ומהו הטבע? הטבע. מילת כסף. אפשר לחשוב שזה אישה צעירה, עם בגד ארוך צנוע, ומחזיקה ביד איזה ספר מדע, היא הטבע. מה זה הטבע? הטבע, הטבע הוא כוח מן הכוחות לפי שאמרנו בחוכמות. כשלומדים חוכמות, לומדים מדעים, יודעים שיש דבר כזה טבע ואיננו יודעים מה הוא. אני לא יודע מה זה הטבע, אבל החכמים יודעים אותו בלי ספק. אני לא כזה חכם, אני לא יודע מה זה טבע, אבל אתה יכול לשאול חכמים, יסביר לך מה זה טבע. אז הטבע הוא שולט, הוא יוצר, הוא איזו גישה כזאת מודרנית. הטבע מביא התפתחות של כל העניינים, יצירתם, הופעתם. אני לא יודע לעזור מה זה טבע, אבל יש רחמים יודעים. אמר הכוזרי, כאילו הוא אומר, אמר החבר, לא כי, אלא ידיעתם בו כידיעתנו. גם הם לא יודעים על זיום הזה טבע. מה הם לא יודעים? יודעים המון חוקי טבע. כן, חוקי טבע הם יודעים. אנחנו יודעים שיש חוקי טבע. אבל מה עושה שיהיה חוקי טבע? מי נותן לעולם תבנית של חוקים? שחוקים שולטים. למה שחוקים ישלטים? למה אילו אין דרך לומוסיה? מה הוא עושה שחוק הוא חוק? מאיפה החוק יונק את יציבותו? מה זה? מה זה טבע? הגדיר אותו הפילוסוף שהוא התחלה והסיבה. אז יש פילוסוף, פילוסוף הכוונה אריסטו, סתם פילוסוף אריסטו. אז הפילוסוף אריסטו אמר, מה זה הטבע? הוא התחלה, הוא הסיבה. הוא הסיבה של כל דבר. כשזה נופל, הסיבה זה הטבע. אני רואה עוד פעם, עוד פעם. הטבע מסדר שזה יפול. אשר בו ינוח, ינוע וינוח. הנה, עכשיו העת הזה ינוע, ינוח. זה הטבע. אשר בו היא בעצם
ולא במקרה. זה לא במקרה שהוא נפל. זה חוק טבע, אתה יכול לעשות אלף פעמים מפה. זה לא במקרה. זה הטבע. הנה, אומר החבר. לא אמרת כלום. אמר הכוזרי. כאילו אומר, כי הדבר אשר ינוע מעצמו וינוח מעצמו, יש לו סיבה מסוימת שבה ינוח, ינוע וינוח, והסיבה היא הטבע. דברים זזים בעולם, אז אתה אומר, הם זזים בגלל הטבע. אבל מה זה הטבע? זה מה שמזיז. אבל מה זה הדבר הזה שמזיז? לא הסברת כלום. זה לחזור על אותו דבר במילים שונות. למה האש מחמם? כי יש בו כוח חימום שקויה. ומה זה כוח חימום? מה שמחמם. לך לך. לא הגדרת כלום. זה נקרא בלועזית טוטולוגיה. לומר אותו דבר מילים שונות. מה זה חום? תגדיר לי חום. חום זה מה שלא קר. יפה מאוד. מה זה אדם בן חורין? זה אדם שהוא לא אבן. ומה זה אבן? הוא לא בן חורין. תודה רבה. לא אמרת כלום. חזרת על אותו דבר ממילים שונות. ככה הוא אומר הכוזרי. מה זה הסיבה שמזיזה את הדברים וכן הלאה? אמר לי חבר, זהו, זה מה שהוא רוצה לומר. הוא לא יודע לומר יותר מזה. הוא לא יודע מה זה טבע. הוא יודע איך הטבע פועל. הוא מודד. אבל מה זה? כמובן, הוא אומר את זה עם מומחיות רבה, כי הוא חכם, אז הוא מתנסח יפה, ודקדוק, מדקדק. על כל מילה ומילה, בהבחנה בין מה שהפועל במקרה, למה שפועל בטבע, יש דבר שזה טבע, יש דבר זה במקרה, זה לא, זה טבע, שהדבר הזה נופל, אבל זה לא טבע שהאב הזה אף לשם, הוא אף לשם, כי התעטשתי, אז הוא אף לשם, זה לא נעוץ, זה סיבה שהזדמנה, אז הוא יודע להסביר כל זה, ודברים עריבים, לא זה נשומים. הוא מסביר יפה, מסביר טוב, אבל הוא לא יודע יותר מאיתנו. אבל העולה מדיעתם בטבע, זה הוא. מה שהוא יודע לגבי הטבע, זה מה שאמרתי לך קודם. ושם הפילוסוף, שזה הסיבה של הדברים. זה מה שמזיז את הדברים. אז מי ברא את הנמלה? הטבע. אבל מה זה הטבע? לא יודע. זה משהו כזה ש... מורה נמלים. כן, כן. אמר הכוזרים, כן, אני רואה שהם היטו אותנו בשמות האלה. זה מדע של מילים. המצאו מילה טבע, וזה כאילו מסביר, אבל זה לא מסביר שום דבר. למה החוק הכבידה היא שזה נפל? למה החוק הכבידה שהוא זה עולה? ככה הטבע. שקוי, אחרי הסברת לי כלום. למה זה לא עולה? יש חוק, יש דברים נמשכים. ולמה אין חוק שדברים נדחים? ככה זה. שקוי, אחרי זה אני יודע שככה זה. האטום. יש כוח הכבידה, כמובן הוא חלש, זה הגרעין, זה אטום, זה אפסי, יש כוח הכבידה שמושך, ויש כוח שדוחה, כוח האלקטרומגנטי, כי בגרעין יש פרוטונים, בעלי מטען חיובי, אז הם דוחים אחד את השני, זה פי מיליארד מיליארד יותר מחוק הכבידה. אז למה הוא לא מתפוצץ הגרעין? תחזיק. למה הוא לא מתפוצץ? כי יש הכוח החזק.
שמדליק. ראשון לבנות זה הכוח החזק. זה כוח חזק. אבל מה זה? אני לא יודע מה זה, אז איך אתה יודע שיש? ודאי שיש, אחרי אתה מתפוצץ. יש כוח החזק. יש גם הכוח החלש. אז רגע, רגע. ואם יש הכוח החזק, למה זה לא נדחס? זה נדחס, כי יש הכוח הדוחה, אלקטרומגנטי. וזה בדיוק אותו כוח. כי אם הכוח החזק היה יותר חזק מהכוח אלקטרומגנטי, היה עושה את הכל קווץ'. כל היקום ואם הכוח החזק האלקטרומגנטי יותר חזק מהכוח החזק, פאף, הכל היה מתפוצץ. יוצא שהם בדיוק על המיליונית, מיליארדית, מיליארדית אותו דבר. אבל למה, למה? למה יש כוח אלקטרומגנטי? כי זה ככה, יפה, יש כוח. ולמה יש כוח החזק? אני לא יודע, אפילו לא יודע מה זה הכוח החזק. טוב, תהיה יודע, אתה יודע מה, תהיה בריא. אנחנו יודעים למדוד, אנחנו לא יודעים מה זה. לא יודע שיודעים למדוד. מה זה מלא משוואות, מה זה. אתם יודעים מה זה זמן? כן, זמן, זמן. מה זה זמן? זה זמן, שעה, רבע שעה. זה מדידת הזמן. אבל מה זה זמן? זמן זה כזה דבר, כזה מסטיק. מסטיק, זה נמשך. מקווה מסטיק עם הכשר. הכשר לפסח. כי גם בפסח הזמן ממשיך. מה זה זמן? אני לא יודע. אמר פילוסוף גדול. מה זה זמן? כל זמן שלא שואלים אותי, שאגדיר מה זה זמן, אני לא יודע מה זה זמן. רק כשבקשים ממני, אני לא יודע מה להסביר. מה זה זמן? מה זה מרחב? זה יותר קל. מרחב זה קילומטר. אבל מה זה מרחב? מרחב זה דבר שנמדד על ידי קילומטר. תהיה בריא. אז מה זה? זה כזה, זה... כמו אחד נכנס לסופרמרקט. אפשר לקבל משהו פרסיון? מה? אומרת המוכרת. בקשת מנהל הענף. כן, אדוני, מה אדוני רוצה? מנהל סופרמרקט. מה אתה רוצה? כל הצוות מסביבו, מה אתה רוצה? והילד קטן אומר, רגע. רץ אחורה, מביא לו משהו עטוף, פותח, כן! כמה זה עולה? אומר הילד, 200 שקל, 200 שקל. כולם מסביב לילד, מה הוא רצה? הוא אומר, יש לו מוריון. זהו, זה הבדיחה. אני לא יודע להגדיר מה זה מרחב. אני לא יודע להגדיר מה זה זמן. אני לא יודע. אני יודע למדוד. יש לי מילימטר, לא מילימטר, אני לא יודע. אני לא יודע את המהות של הדברים. אנחנו כל כך רגילים שאנחנו לא צריכים הסברים. כמה זמן מהבית שלך לבית הכנסת? 200 מטר. אבל מה המהות של המרחק? אתה רוצה לבוא לתפילה או לבלבל במוח? זה המהות. לא, עוד כמה זמן מנחה? עוד 10 דקות. אבל מה זה זמן? אם אני אמשיך איתך, אני גם אפסיד מנחה. אני לא יודע מה זה המהות של הזמן. אני לא יודע מה זה המהות של הטבע. אבל אני יודע שיש, ואני יודע למדוד. ודאי אני יודע למדוד. היטב. לא כל דבר יודעים למדוד. יודעים למדוד אור. אדום, ירוק, זה אורך גל. לא יודעים למדוד ריח של הבושם. מה הבושם הזה? 243. 243 מה?
יחידות בוסם. אני לא יודע למדוד בוסם. כל אני יודע למדוד. גובה של הכל, דורמי. אני לא יודע למדוד. שורים, כל אני יודע. טעם, אני לא יודע. טעם תפוז. מה הטעם של התפוז הזה? 342 יחידות טעם. אני יודע מה זה טעם תפוז. אתה יודע נכון? זה תפוז. זה תפוח. איך אתה יודע? אני אפילו לא יודע למדוד. אך גם מה שאני יודע למדוד, זה לא יודע, אומר שאני יודע מה זה. מהטבע, שהוא הכוח, המסדר, המארגן, כל מה שיש בעולם, זה אני יודע, יש לי מלא ספרים. אבל מה הוא הטבע? גם אנשי מדע לא יודעים. זה גם לא מעניין אותם. אדוני הפרופסור, איך זה פועל המכשיר הזה? תראה פה כוח הקפידה הזה, זה. לא, מה המהות של כוח הקפידה? אתה רוצה לנסוע לאופניים, או אתה רוצה ברברת? זה לא הנושא שלי. מה המהות של הדברים? אני משתמש בטכניקות. שתוכל לנסוע, תגיד תודה, מה אתה רוצה? זה לא הנושא, זה נושא פילוסופי, פילוסופיה של המדע. אני לא יודע מה זה טבע. הטבע ברא את הנמלה, אבל מה זה טבע? אמר הכוזרים, כן. אני רואה שהם ייתו אותי בשמות האלה. זה מדע של שמות, מדע של מילים. כמו שהיה אצל אריסטו. למה אש מחמם? כי יש לו תכונה חמימית. ולמה המים מקררים? כי יש להם אופי קרירי. אבל לא הסברת לי כלום. ולמה האופיום מרדים? נו, כי יש לו תכונה מרדימית. לא אמרת כלום. מבלבל אותי בשמות. והסעונו משתפים עם אלוהים. אמרנו, הוא שותף לאלוהים. האלוהים בורא, הטבע בורא. ואומרנו, הטבע חכם, פועל. ואולי נאמר בורא, לפי משמעות דבריהם. אולי, אם אתה אומר שהטבע חכם ופועל, אולי תגיד הטבע בורא? בראשית ברא הטבע את השמיים ואת הארץ. ומי ברא את הטבע? ומי עשה שהטבע הוא טבע? מאיפה זה צץ? אנחנו לא יודעים מה זה טבע. אתה, כי הרי התחלנו מן הנמלה. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא מדבר עם הנמלה. נכון, לא מדבר עם הנמלה. אבל מישהי מאוד משוחד. אז איך הוא ידבר עם האדם? עליו שהוא מאוד משוחד. תגרי, ירי, ירי. עזרת לי הרבה. והנמלה שהיא מאוד משוחדת. מאיפה זה בא לה? הנמלה. הדבר הזה. מהטבע. ומה זה טבע? אנחנו יודעים מה זה טבע. הטבע זה ריבונו של עולם. הוא פועל דרך הטבע. הוא ברא את הטבע, והוא פועל דרך הטבע. לא אמרת כלום שאמרת טבע. זה ריבונו של עולם. עושה מלאכיו רוחות, משרתיו יש לו עת. הרוח משרתו. האש משרתו, חוקי הטבע משרתו. הוא ברא את חוקי הטבע. הטבע זה כוח אלוקי שהשם מפעיל דרך הטבע. איך השם מוריד גשם? עננים. איך השם מפעיל את עושה מפעיל את זה? חוק הכבידה. ואיך הוא מפעיל כוח הכבידה? דרך הטבע. הוא ברא את הטבע, הוא מקיים את הטבע. הטבע הוא לא דבר נוסף לריבונו של עולם, כן?
משתפים עם אלוהים ואומרנו, הטבע החכם פועל, כמו שיש אמרו, שיש כמה אלים. יש אל, אל הרוח, אל הגשם, מלא מלא אלים. הנוצרים אמרו, יש האבא, יש הבן, יש רוח הקודש, יש כמה אלים. יש כמה אלים, האל והטבע. ומה זה הטבע? לא יודע. אז הטבע, הוא יסביר. זה שליח של הקדוש ברוך הוא, שהוא מפעיל את הטבע. והוא לא יכול לברוא לבד בלי הטבע. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הוא רצה לברוא את הטבע, שזה דבר יפה. הוא יכול לברוא עולם בלי כוח כבידה. אז זה כמו בחללית, הכל יהיו בכל הכיוונים. אז הוא עובר, כוח כבידה, מדביק את הדברים. שלא יזוזו. יפה מאוד, שיש חוקי טבע. אבל זה מקביל. אז אם לא היו, אם לא היה חוק הכבידה, יכולתי לקפוץ מפה לתל אביב. לבקר את אמא שלי, אחר כך קופץ חזרה לפה. אין. בחברה שהחבר שלך היה עושה, הפשי, היה ממורח אותך על הקיר. נו, באמת. ואתה עושה הפשי, דופיק את הראש של התקרה. איך בחללית שאין כבידה, איך הוא מצחצח שיניים? מצחצח שיניים? נשאר באוויר. אז מה קורה שם? אז כל האוויר מלוכלך. לא, בתוך שקית. ואיך הולך לשירותים? אחרי זה לא נופל. בתוך שקית. יש לה הרבה שקיות שם, הרבה שקיות. איך הוא שותה? הוא לוקח את הכוס. זה לא יורד. נשאר ככה בכוס. זה פתרון פשוט. איזה? קשית. חשבו על זה. זה פתרון פשוט. אבל הוא מתרחץ. טוב, מנגל. עם הגבון לך. מצאנו פתרון. יונח שם פה. נו, נו! אז רוצה יותר, אפשר לשים סקית. יש לנו הרבה סקיות שם. בכל דבר. בכל פנים, שוכרננו, שזה טוב, רוגע כבידה. אף על פי שאתה צריך לסחוב סלים, מסכן, אבל איך אומרים? בגדול, זה טוב. אז ריבונו של עולם, הוא פועל בעולם דרך הטבע. הטבע הוא לא בא לבית לעצמו. חוקי הטבע, השם ברא, ועצם הדבר שיש טבע. שיש חוקי טבע, יכול לברוא עולם בלי חוקי טבע. לפעמים המים זורמים, לפעמים הם לא זורמים. זה כבר מעצבן. פותח את הברז, היום זה זורם? לא, לא זורם. אני אסתגל, פאפ! זה נשרף פנים, תעשה. או ש, אי אפשר ככה. זה נעשו, קבע חוקים קבועים, חוץ מאשר ניסים. אי אפשר ככה לחיות. לפעמים המים זורמים בקוס, לפעמים לא, שותים לא נוזל. טוב, תביא קשית. מביא קשית, לא, פתאום הם מוצקים. אפשר לעבוד. אז זה טוב שיש חוקים. חוקי טבע וטבע, אז השם ברא וחסדו. אבל הוא מקיים את חוקי הטבע. הם לא בעל הבית לעצמם. הטבע. טוב, זה הוא יגיד בהמשך. והוא ברא את הנמלה. איך הוא ברא את הנמלה? איך הוא נותן רוח חיים בנמלה? עובדה. אז הוא גם נותן רוח חיים באדם וגם מדבר עם האדם. החכם, הטבע, חכם פועל. זה נכון שהטבע הוא חכם. נכון שהוא פועל. אבל זה הקדוש ברוך הוא. שמפעיל אותו. הוא לא פועל מכוח עצמו. הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום, תמיד, מעשה בראשית. הוא
הוא מביא חיות בתוך הטבע. הטבע לבד לא יכול לעשות כלום. אז היה הפילוסוף שפינוזה, אבי הכפירה המודרנית, שאמר האלוהים הוא הטבע. לא נכון. האלוהים הוא לא הטבע. האלוהים ברא את הטבע, מתגלה בטבע, פועל בטבע, אבל לא לפני הטבע. בראשית ברא אלוקים את הטבע. בסדר? והוא לא כפוף לטבע. הוא יכול לעשות ניסים, יכול לבטל את הטבע. הוא לא הטבע. בראשית ברא אלוהים את השמיים, הוא לא השמיים, ואת הארץ הוא לא הארץ, ואת הצמחים, הכל. הוא ברא אותם, הוא לא הטבע, הוא פועל דרך הטבע. הטבע זה שליח שלו, אבל הטבע הוא לא כוח עצמאי. זה לא זה יעזור שתגיד, הטבע ברא את הנמלה. אז תורת ההתוותרות דרווין, איך היצורים נוצרו? על ידי תהליך אבולוציוני של ברירה. כן, מכירים, מכירים, מכירים. ומי עשה שיש תהליך כזה? למה יש תהליך כזה? זה חוק טבע. ומי עשה שיש חוק טבע כזה? ומי מחזיק את החוק הזה? מקבילות לא נפגשות, למה? עובדה, עובדה. כתוב שהוא ככה ברא את עולמו, שמקבילות לא נפגשות. הוא יכול לברוא עולם שמקבילות נפגשות? יכול. איפה? כדור הארץ. מקבילות נפגשות בכותל. כי זה מרחב, הוא עקום. אז אני יודע שיש חוק הכבידה, שיש חוק האבולוציה. יפה מאוד, הסבר יפה מאוד, ממש נפלא, גאוני, הכל יישר כוח. אבל מכוח מה זה? אז יש משל כזה. אחד מכוכב מאדים בא לכדור הארץ. אומר, מה אפשר לראות משהו כזה מרשים? תחנה מרכזית תל אביב. באמת, אוטובוסים נכנסים, יוצאים, נכנסים, אז הוא אומר, איך זה... למה האוטובוס הזה יוצא? מה, יש גלגלים מסובבים. אז אני יודע למה הגלגל מסובב. כי יש מפעיל מנוע. כן, אבל למה המנוע מפעיל את הגלגל? למה? כי יש פה בפנים דלק, פעולה כזאת, בירה. למה יש פעולה בירה? כי בכימיה דבר זה. אבל למה? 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 כל דבר מסבירים לו למה, למה. אמר, למה, למה? מסבירים לך. לא, ההסבר שלך, הוא מסביר למה האוטובוס נוסע. אבל למה הוא נוסע לשם ולא לשם? הרי כל ההסברים שלך הם גם לשם. כי שם זה ירושלים, ואז הם נוסעים לכבוד חול המועד. זה מה שרציתי לדעת. אתה מסביר לי איך פועל אוטובוס? ולנו יש חלליות. ממהירות האור ואנרגיה אטומית. אני יודע מה זה אוטובוס. קניתי אחד מתנה לבן שלי, זרקתי בחזרה, מה אתה קונה לי גרוטאות מיד שלישית. אני יודע מה זה אוטובוס. אבל למה הוא נוסע לפה ולא לפה? כי הוא רוצה להגיע לירושלים, לרקוד. זה רציתי לדעת. כלומר, אני יודע את המנגנון איך האוטובוס פועל. אבל אני לא יודע למה דווקא בכיוון הזה. אז כל המנגנונים של תורת ההתפתחות וכולו אנחנו מכירים, אבל למה השם עשה? למה האדם למה הבהמה התפתחה לאדם ולאדם לא התפתח לבהמה? תודה רבה על הרעיון. נכון, למה זה מתפתח בכיוונים כאלה וכן הלאה וכן הלאה? אז ודאי שהשם הוא יצר את הטבע. הוא יצר את הטבע
בכיוון מסוים, בכיוון מתעלה וכו'. טוב, עד כאן היום, בחסדי השם עלינו.